להתלהב, כי מצד אחד יש פה בשר כמו שצריך, ומצד שני יש פה אומנות. שילוב מאוד פיקנטי. אפשר להזמין את הגברת כולל דקדוך לסלט קפה? ההפרדה ביני לבין הישבן שלי הרשימו אותו עמוקות. תראה, אני הראש שלי במוזיקה, אבל אני לא איתך לבית קפה, רק מפני שאני נאלצת להוציא את ביק דוכס לעברו. האישה הזאת מגרה אותי יותר ויותר, חומר ורוח, ממש כמו בסיפורים. אני חושבת שגם אני אעניק לו סטירת לחי. הוא לא יבין למה, וזה יוסיף למסתורים שלי. סיבה, די, עכשיו אני כבר לגמרי מוקסם. שאף